בוקר טוב. כרגיל, אחרי הפסקות ארוכות שיש לנו בלימוד ההלכה, אז משום מה אני לא מוצא את הסימנייה איפה עמדתי. אז בחרתי משהו, אבל אם מישהו זוכר איפה עמדנו בפעם האחרונה, באיזה סימן עמדנו, יש מישהו שזוכר? זה היה, האמת שבאלול כן למדנו, למדנו גם את הלכות ראש השנה, אלול, אבל... אם מישהו זוכר שיגיד לי אחר כך, בסדר. היה לי פה סימנייה בסימן סמך א', אז אמרתי, בסדר, נלמד משהו בענייני קריאת שמע, יכול להיות שבאמת שם הפסקנו, אבל אני לא בטוח כל כך. בכל אופן, יש פה שני עניינים. אומר הטור בסימן סמך א', כתב הרב רבנו יונה, שצריך לקרותה בטעמיה כמו שהם בתורה. וזהו פירוש דהי למקום שנגעו שהיו כורכים את שמה שלא ברצון חכמים שלא היו קוראים אותה בטעמיה. אז צריך לקרוא קריאת שמה בטעמים. מה פירוש קריאת שמה בטעמים? בית יוסף מסביר לקרוא בנחת עם הטעמים שלה כמו שאנו נוהגים היום, שמצוות קריאת שמה היא לקרותה עם הטעמים שלה. עד כאן, זה שיטת רבנו יונה, כמו שאנו נוהגים היום. וסובר רבנו בטעמים הכתובים בתורה, כאמר. כלומר, מה זה הטעמים הכתובים בתורה? לא, לפי הבנתי לפחות, זה לא הטעמים, טעמי הנגינה, אלא טעמי ההפסקות. הרי מי שמכיר את הטעמים, מי שלומד לבר מצווה, לא רק לקרוא בתורה, אלא גם את הטעמים בשמותיהם, אז יש שם מלאכים ומשרתים, ומה פירוש? יש הפסקות שונות, אתנחתא זה הפסקה ארוכה. מהפך פשטה זה אחרת, כל אחד יש לו את ההפסקות שלו, את ההגדרים שלו, אז לקרוא אותה בטעמיה הכתובים בתורה, הכוונה היא לא דווקא את הניגון של הכתובים בתורה. כן, ומה שאמר, זה מה שאומר רבי יוסף, מה שאמר, צריך שיקראינה בטעמים, היינו לומר שיפסוק במקום שראוי לפסוק, כדי שיהיה הטעם והבנה לדבריו. כלומר, יקרא בטעמים, הכוונה היא שיקרא בטעם, בטוב טעם, שלא יקרא... ואהבת את השם אלוקיך בכל פסיק לבבך ובכל נפשך, כי אז אין טעם לדבר הזה. יקרא אותו בטעמיה, הכוונה בהפסקות הנכונות. תודה רבה. כן, עם הטעמים שלה, כדי שאדם קורא בנחת, כן, כי לפעמים משתנה הבנת דבריו. אם אדם קורא לא בהפסקות הנכונות, אז משתנה הבנת דבריו. כן, ועוד יש לדקדק, כמו אומר בית יוסף, כמו שאנו נוהגים היום, ולא ראינו ולא שמענו שום מקום שנוהגים לקרותה בטעמים הכתובות בתורה. שעכשיו מקרוב נהגו קצת חזנים לקרותה בטעמים הכתובות בתורה. וכן ראוי נוהג, אחרי שרבינו מפרש כן, זאת אומרת, רבי בית יוסף מתלבט האם לקרוא עם ניגון או לא. הרמ"א כותב, גם כן מתלבט, הוא כותב פה הרמ"א בדרכי משה, ולי נראה. וקשה לשנות המנהג בזה, כי הקריאה בטעמיהם היא מפסיד הכוונה. כי אי אפשר למי שלא הרגיל עצמו בזה מעודו לכוון בניגון ובפירוש המילות כראוי. זאת אומרת, אדם שלנגן, אומר הרמ"א, זה עלול לפגום בכוונה, אומר בדרכי משה. והסברה שהוא אומר, אדם שלא הורגל בכך, זה פוגם בו בכוונה. כן, לכן קורא כמנהגו לא הפסיד לקרוא קריאת שמע בלי הטעמים. אבל הרוצה להחמיר על עצמו ויודע שיוכל לכוון בשתיהם, זאת אומרת גם בניגון הנכון וגם בהבנת המילים, יחמיר ותבוא על הברכה. גם הרמ"א בהלכה כותב, השולחן ערוך כותב בסימן סמך א' סעיף כף ד', צריך לקרוא קריאת שמע בטעמים כמו שהם בתורה. איך להבין את זה? כל אחד אפשר להבין שתי הבנות, אבל לא נהגו כן במדינות אלו. מכל מקום הם מדקדקים, מחמירים לכך, מחמירים לכך, כפי שגם המשנה ברורה אומר, מחמירים, הכוונה היא שבלבד שיכוון, כי הנגינה למי שלא הורגל בה מפסיד הכוונה. יש בזה יסוד גדול שבו בשתי מילים, הרבה בחורים שהתרגלו להתפלל בנוסח מסוים, למשל, אני יכול לומר את עוד חטאי, אבל זה, אני מתפלל לאשכנז, אבל יש לי שלוש בנות נשואות, וכל החתנים שלי מתפללים ספרד. איזה הפסד, ממש, אין המשך לאשכנז. והעיקר זה שיש לי חתן אחד, החתן הצעיר, שהיה בשיעור א' פה בישיבה, ועוד לא ידעתי שהוא יהיה חתן שלנו,
אז וההורים שלו מארצות הברית, בארצות הברית הרוב מתפללים אשכנז, והוא הגיע לארץ, אבל במקום המגורים, בית הכנסת התפללו ספרד, אז הוא התרגל להתפלל ספרד. ואז הוא שאל אותי, האם לחזור לנוסח אשכנז, שזה המקור, או להמשיך להתפלל בנוסח ספרד. ואמרתי לו, על פי הסברה שאומר פה הרמ"א, שאם ישנה, זה מבלבל את הכוונה, אז תמשיך בספרד. אחרי איזה שלוש שנים בערך, פתאום נהיה החתן שלנו, אמרתי, וואי, איזה טיפש, למה לא אמרתי לו לשנות לאשכנז, לפחות שיהיה לי חתן אחד שמתפלל אשכנז. טוב, אז בכל אופן, אני רק אומר שהסברה הזאת היא סברה שאפשר וצריך להשתמש בה, אז עכשיו שלא תצפו, כי אין לי יותר בנות, אז זה לא, שלא תתלו תקוות ומי יודע. כן, אז... כן, בכל אופן, הרמ"א, כן, אומר, אם מי שיכול לכוון, אבל מכל מקום, בוודאי שצריך לקרוא אותה בלחש. מדוע לקרוא אותה בלחש? זה נוגע גם לסוף הסימן, כותב הבית יוסף, כתב רבנו יונה, בפרק היה קורא, התקינו שהיא אומרים אותו בחשאי. התקינו שהיא אומרים אותו בחשאי, את מה? את ברוך שם כבוד מלכותו. הגמרא בפסחים אומרת ש... כאשר באו בניו של יעקב אבינו, אמר להם, בדק אותם האם הם ממשיכים את דרכם, אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זו הייתה אמירה של בני יעקב לאביהם, ליעקב. שמע ישראל אבינו, השם אלוקינו הוא השם אחד. כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. פתח יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל מאחר שיעקב אמרו, אבל משה רבינו בתורה לא אמרו, כתב שמע ישראל ואהבת את השם אלוקיך, ולא כתב ברוך שם כבוד מלכותו, אז לכן התקינו שהיא אומרים אותו בחשאי. משל לבת מלך שהריחה ציקי קדרה, זאת אומרת בת מלך שרגילה לאכול מאכלים עם סכין ומזלג וככה יפה, לא עם הפיות, הכל מסודר, אבל היא רוצה איזה מנת פלאפל עם חומוס, לנגב חומוס בידיים ככה, מה זה הטעם לאכול חומוס עם סכין ומזלג, זה מאבד את כל הטעם. אז התחילו עבדיה מביאים לה בחשאי. כך גם התקינו שיאמרו בחשאי. אומר רבנו יונה, רצה לומר שיאמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בחשאי, בלחש, ואחר כך יאמר כל השאר וכל רם אם ירצה, וכן נוהגים בהרבה מקומות ומנהג יפה הוא, אלא שיש לחוש מפני עמי הארץ שירגילו עצמם לדבר בינתיים. זאת אומרת, אם קוראים כולם קריאת שמע בקול, אז עמי הארצות אין להם זמן, אז הם מפטפטים בינתיים, כי ממילא לא שומעים אותם, כי קוראים בקול. וגם הרשב"א כתב, יש מקומות שקוראים בקול רם, ויש מקומות שקוראים בלחש, שלא הקפידו בגמרא, אלא על ברוך שם כבוד מלכותו לאומרו בלחש, מפני שמשה לא אמרו. למה שכן ערוך כותב בסוף סימן סמך א', יש נוהגים לקרוא קריאת שמע בקול רם, ויש נוהגים לקרוא אותו בלחש. אומר הרמ"א, מכל מקום יאמר פסוק ראשון בקול רם, וכן נוהגים, כלומר, לומר פסוק ראשון, יש אפילו... אני זוכר שכשהייתי בישיבה התיכונית והגעתי, זה היה לי הפתעה כשנכנסתי לחמישית, זה היה בנתיב מאיר, רק חמישית ושישית הייתי בישיבות תיכוניות כידוע, אבל אז היו עושים הפסקה ועדיין המנהג הזה נהוג, וישיבות תיכוניות בגבוהות, לא זוכר אם ראיתי את זה, אבל עושים הפסקה ואחר כך קוראים כולם יחד, אומרים בכל ראונד בשמע ישראל, השם אלוקינו, שם אחד. יש מקום, יש איזה מנהג נכון כדי לומר כולם יחד, אם זה מעורר את הכוונה. זאת הסברה, אבל לגבי שאר קריאת שמע, אם אומרים בכל או זה, העיקר, כפי שאמרתי, זה לא לפגוע בחברים. אז אני חוזר לאותה קריאת שמע בטעמיה. יש אדם שקורא, מתפלל לא רחוק ממני בדרך כלל כשמתפללים בבית הכנסת, והוא רגיל לקרוא קריאת שמע בטעמיה, והוא צודק, כי הרמ"א אומר, לכתחילה, מי שיכול לכוון ולקרוא בטעמיה זה בסדר, אבל כשקוראים את הטעמים בקול לעומדים מסביב, ליושבים מסביב, זה מאוד מאוד מפריע. מפריע ומערבב את הכוונה. אז לכן גם מי שרוצה לקרוא בטעמיה, יכול לקרוא בטעמיה, אבל לקרוא בלחש ולא לא בקול רם. כלומר ללכת לפי המנהג שמביא השולחן ערוך, לקרוא בלחש כדי לא להפריע לאחרים, ולהפריע לאחרים זה ממש פגם גדול מאוד, כאשר אדם דואג לעצמו ולא דואג לחברו שעומד לידו,
אז בעזרת השם נזכה תמיד להגביר את החבורה ואת האהבה והאחווה בינינו. בוקר טוב, יום טוב, בעזרת השם אנחנו ממשיכים, כי אתמול כבר התחלנו, אז ממשיכים באורות התורה, בעזרת השם, ו-29. בוקר טוב.